עצמו עם לבוש ירוק הפעם, קוראים לו ארי גילוביץ'. השחקנים היפים לבצע כל יום פעמיים, כל קבוצה מניצחון והפסד, הקבוצה שהנצחת בליגה הראשונה. היפות משפיעה מאוד מאוד, המשחק שישי. אבל היפה של רועי סימן טוב, מעביר ספייק. שלומי, בכדור שטוף, אבל זה לא מספיק, זה הנגר של... לא מצליחה להרים את הכדור וזה 4-2. רגע, לא נגור אותו. אולי תגיד שאם אני נכנסת לכל סאפו שתפס לגרן אני מביא לך לירה. לא, היא מדברת לי. אם אני לא אמצא את זה, אני לא אמצא לגרן את זה. אני לא אמצא את זה. נקודה של איציק, אפשר למחוא כפיים.
ויקטור טעה. ויג'י, תמשיך עם הסמבה כל מה אתה נכנס לרקוד קצת, להרים את האווירה. איזה מוזיקה, איזה שמחה, איזה נקודה יש לנו פה, נקודה חשובה מאוד, זה תחילת מומנטום, תלו הרבה זמן באוויר, איזה נקודה, איזה נקודה, שתי הקבוצות מגששות, שתי הקבוצות מגששות, ורואים לסיים את זה יפה. אני לא מרגישים את זה, אבל אני יודע, אני מרגיש את זה. אני לא מרגישה את זה.
Yeah.
זה בין שחר, השחקנים פוחדים לגעת עם הרגל בכדור. יש לנו פה איזה יופי של סיטחון יש לנו פה, ויש לנו בקבוצה אחת שתוכל להיות בליגה הראשונה. אני רוצה לשמוע כפיים.